יאללה. מה קורה חברים? ברוכים הבאים לפרק 33, אנחנו מסכמים את המחזור הראשון. רגע, לפני שנצלול לתוך הפרק, נציין את זה שמחר אנחנו מציינים שנה לאסון הכי נורא שפקד אותנו. קשה לדבר על זה, מקווים באמת שזה ייגמר, שהחטופים יחזרו הביתה, שהחיילים שלנו בדרום ובצפון ישמרו על עצמם, ושכל הסיוט הזה ייגמר, ובאמת נוכל להתייחד עם זכר כל הנופלים כמו שצריך ולא בתוך מלחמה. עכשיו קצת אסקפיזם, אנחנו באמת נדבר קצת על הפרק. תהינו איך לקרוא לפרק הזה, ועלו כמה רעיונות, חשבנו על לקרוא לו ריקוד בלט או ריקוד בלט, בגלל התצוגה המטורפת של תמיר. אני אגיד לכם את האמת, אני הייתי בצד שלא בחר אותו, ואם זה היה תלוי בי והיינו עוד איזה שבוע, שבועיים קדימה בחג סוכות, הייתי קורא לזה סוכה בלט. כי אני הולך להכין לשבוע הבא את מצעד העקיצות הגדולות בתולדות הפנטזי. יש הרבה מתחרים, יש את טימן שנה שעברה עם 40 נקודות, אבל תמיר בלאט זה מדהים. בשום קונסטלציה השחקן הזה לא מגיע ל-40 פנטזי, זה מבחינתי משהו לזה שאדווין ג'קסון ייתן 35 פנטזי. לא יכול לקרות ולא יקרה. אבל מיודענו דניאל סטחי פותח כרגיל עונה בצורה מדהימה, שאפו, וואו, עקיצה יפה, זכית. ויאללה, אפשר לרוץ ולהתמרמר על הפרק. יאללה, יאללה, תגיד לי שאתה רואה. כן, רואים. יאללה, בואו נעבור זריז על המחזור שהיה. פאנה מנצחת ב-10 את אלבה. בגדול, הכוכבים הרגילים. קצת חששנו מלסורט, בסוף נתן את שלו, שיחק גם 27 דקות, 23 פנטזי, בלי בונוס. זהו, נען כרגיל, הוא נתן 15, אבל זה 32 דקות, זה לא מספיק בשבילי. זהו, סלוקס היה טוב, חבל שזה נגמר ב-10, וגם עקצו אותנו בערך מסתבר, אנחנו עוד נבדוק את זה איך זה עובד, כי התאמן לא קיבל 0.1 ערך כמו שנה שעברה שהוא היה אמור לקבל. באלבה יש כמה הפתעות, שתי שחקנים שדיברנו עליהם והם גם התפוצצו יפה. הרמנסון היה מצוין, באמת גם בליגה עכשיו הוא היה מאוד טוב, אחלה שחקן, אחלה בחירה למרות הלוז הקשה. וקומאג'ה כרגיל פותח טוב את העונה, 18 פנטזי. יש לכם משהו להוסיף על המשחק? אני יכול להגיד רק שני דברים. פאנה שיחקו בהילוך שני שלישי. לקראת הרבע האחרון, 5 דקות האחרונות הוא הכניס את סלוקס ולסורט, כי ההפרש הצטמצם. ככה שההפרש די משקר, כי רוב המשחק היה דו ספרתי, ורק ברבע האחרון זה הצטמצם. פאנה לא הרשימו בכלל, האמת ציפיתי להרבה יותר. אין צבע לאלבה, אז ככה לסורד וגם היורוסוון חגגו שם בצבע. מעבר לזה אין לי מה להוסיף. בגדול אני מחזק את עמית, פאנה קצת אכזבו, מצד שני זה משחקים ראשונים, הם לא צריכים לתת הרבה כדי לנצח את אלבה, ואני חושב שזה הולך להשליך הרבה איך העונה של פאנה תיראה. אני חושב שיש להם סגל השנה הרבה יותר עמוק, ויש שם באמת הרבה יותר חלוקת דקות, גם בגארדים, גם בסנטרים, אותה השנה יותר עמוקה, אז יהיה קצת יותר לצפות פתאום לאיזה 35 דקות של הסוף, זה כבר לא יקרה. אבל בסדר, עשו את הניצחון שלהם, אכזבו, ציפינו ליותר. מה שכן, התאמן החזיר את ההרכב המקורי שלו עם סלוקס 1, נאן 2 ולסורד 5, וזה ההרכב שהצליח לברוח לדו ספרתיות פה. יאללה, משחק הבא. ז'אלגיריס מנצחת בבית את ברצלונה. אני אמרתי לכם שיהיה קשה, פרנציסקו היה מטורף. באמת, 18 דקות אבל עם יוסאג' מאוד גבוה, 22 פנטזי. שלח שם את אברינס על סקטים, שלח אותו שם. חוץ מזה, לא התבלטו יותר מדי שחקנים בז'אלגיריס, באמת, כל אחד נתן קצת. בברצלונה לפוביטולה היה טוב, עלה מהספסל היה טוב. זהו, חוץ מזה באמת, השאר גם היו בינוניים. ז'אלגיריס הובילו לאורך כל המשחק, באמת אכזבה מאוד גדולה ברצלונה, לפחות במשחק פתיחה הראשון. יותר מדי שחקנים היו חלשים מתחת לרמה שלהם. הפסד מפתיע, אין ספק, אני הייתי בטוח שברצלונה ייתנו פה דו ספרתי קל, התבדיתי. כולנו התבדנו, באמת, הסגל של ז'לגיריס לא נראה וואו.
אבל וואלה, בבית הם טובים. דניאל הימר עליהם שהם יכולים להפתיע פה. אין להם צבע, אני מאוד מופתע מהגבוהים של ברצלונה, ציפיתי מהם באמת להרבה יותר. יוסופה לא שיחק דקה, אבל הרנן גומז וסלי זה אמור להיות fair enough כדי לנצח את המשחק הזה בצבע. חלשים מאוד מאוד, אבל מזל שיש את אלבה לתקן. מה קרה לסמיינליגיץ' רק 4 דקות, צחי? אין לי מושג, גם פוקושובסקי בפרטיזן, לא יודע, מחברים אותם לאט כנראה. יאללה, משחק, בשבילי הפתעה, הם פתחו שם באיזה 24, אני לא יודע, הם פירקו להם את הצורה, מונקו מפרקת את מילאנו, מייק ג'יימס חוזר, שיחק קצת, כאילו באמת, שיחק 18 דקות, אבל שהוא שיחק הוא היה מאוד טוב, סיים עם 11 פנטזי, באמת אלפה דיאלו היה אדיר, באמת 26 פנטזי, קלה, שמר, הכל, עשה הכל מהכל, אוקובו גם משחק טוב, 15, במילאנו, אכזבה כמעט מכולם, מהכוכבים לפחות, ניבו גם נפצע. שתי הגרדים, כאילו, דמיטרוביץ' היה בסדר, וגם בולמרו היה סביר, ברוקס הזה נכנס קלה כמה שלשות, לידי. סך הכל אכזבה ממילאנו, לא ציפיתי שהתפרקו ככה, כאילו. זה היה רוב המשחק 15 הפרש, כאילו, זה הצטמצם קצת. טוב, זה בעיקר בזכות מסינה שמילאנו נראו ככה, לדעתי ברוקס חייב לשחק יותר. ולפתוח בעמדה 2. הרכזים לא הרשימו אותי יותר מדי, בולמרו והשני. הפסד מביך למונקו, באמת, כאילו 20 הפרש קל, זה היה בושה. רוב המשחק היה 20 הפרש. אין לי מה להוסיף, באמת מאכזבים, ומילאנו גם יבדו עכשיו את ניבו לשבועיים. מקווה מאוד בשבילם שהם לא ייכנסו עכשיו לאיזה רצף רע של איזה 3-4 הפסדים, כי זה יכול לשנות מאוד את העונה שלהם, כבר בהתחלה. זקלי די מומלץ פה, הוא נתן גם משחק, סך הכל הוא היה נקודת אור היחידה פה, אז ככה שווה לשים עין עליו גם להמשך המשחקים. אני רק אציין, ג'טיה היה מצוין, פתח, אוברדוביץ' שם עשה לו טריק, העלה גם את ג'טיה וגם את מונטיונס, אחלה, השביט את מירוטיץ' לגמרי, אני מאמין שהוא גם יעלה ככה מול מכבי, וככה גם סורקין לא יהיה לו את היתרון על הארבע של היריבה. בסדר, אני חושב שהפציעה של ניבו דווקא תעשה טוב למילאנו, כי הוא לא... צריך קצת ריווח, השתי גרדים גם אוהבים את האמצע, לא יזיק. יאללה, פרטיזן מפסידה בחוץ לבסקוניה, בסקוניה הייתה ביתית. אין חדש, באמת, אין חדש, לסו לא שינה שום דבר שם בגדול, סדקרסקיס, קברו הרכש ומונקה, כמו שאמרנו, כמעט 30 דקות כולם נתנו פנטזי, באמת, שלושתם נתנו. סדקרסקיס מעל כולם, באמת, דון תיאול גם היה טוב. באמת, פרטיזן, טייריק ג'ונס התפוצץ עם 28, היה מצוין. זהו, דייביס גם היה טוב, שיחק מלא דקות, שתי הסנטרים האלה דיברנו עליהם כבר. הג'ונס השני, הגארד, הוא פשוט שחק 20 דקות, הוא לא רק, כאילו, 9 פנטזי ב-20 דקות, פחות, אבל פשוט לא משחק מספיק. מרינקוביץ' היה טוב. רק אכזבה, סטרלינג בראון, -1, אבל לדעתי, אם יש לכם אותו, שווה להשאיר אותו, גם עכשיו בליגה הוא היה טוב. לא יודע, משחק נפל קורה. טוב, אני רק אציין שאם תשימו לב טוב, וגם ראיתי את המשחק וגם תשימו לב למספרים של שתי הגבוהים מול בסקוניה, גם ג'ונס, גם דייביס, הם החטיאו סך הכל 3 פעמים ל-2, זה 9 מ-10 ו5 מ-7 לדייביס ל-2, וסחטו ים עבירות, כאילו גם דייביס סחט 3 עבירות, גם ג'ונס 6 עבירות, סך הכל 43 מדד פנטזי, שתי הסנטרים, זה מטורף. כל קבוצה תעשה ככה מול בסקוניה. אין יותר מדי מה להוסיף, בסקוניה זו קבוצה שידענו שיש שם הרבה פנטזי, כל משחק יהיה במשחקים שלהם פנטזי, גם כי הם לא שומרים וגם כי הם קולים הרבה נקודות, יש שם הרבה, לא יודע אם ההגדרה היא גאנרים, אבל הרבה שחקנים שאוהבים לרוץ. שמע, כולם פגעו, כמו שדניאל אמר, אני עם קברו ואני אמשיך לרוץ איתו, שמע, בסוף זה שחקן שמשחק 30 דקות, זה זורק הרבה, אז אין מה לעשות, גם אם אתה נופל איתו זה לא כואב, כי הוא לפחות ניסה ושיחק הרבה. בפרטיזן אנחנו ממשיכים את הקו הזה של שחקן NBA שמגיעים לליגה
לא טובים פשוט, לוקח להם זמן להסתגל, אם זה ניקטלינה, זה איך שלא קוראים לו, משחק מאוד מאוד חלש, לקח שתי זריקות ב-18 דקות, כאילו, לא שב-NBA הוא היה איזה גאנר, אבל עדיין, זה כאילו קיצוני מאוד לקח שתי זריקות, ואני מסכים עם עמית, הגבוהים פה טובים, יש להם משחק מאוד קשה עכשיו מול ריאל, יהיה מעניין לראות אותם מתמודדים מול צמד המפלצות של ריאל. יאללה, אפרופו ריאל, הפסד מפתיע מאוד לביירן. באמת, ריאל מדריד, הפסד מפתיע. קמפצו היה טוב, הוא קצת השתגע בסיום, אבל היה בסדר. 21 פנטזי, טווארז 20, גם היה מצוין. חוץ מזה, מוסה ודק בסדר, על הממוצע שלהם פחות או יותר. בביירן באמת, איזה פריחה מחודשת של וויטמן, 23 פנטזי. זה הסנטרים שהם מתים על טווארז, כי הוא נותן להם ליד שלשות חופשי, באמת, ריבאונדים. וגם נפיר פתאום עם תצוגה, אבל אין לו את הדקות. לוצ'יץ בסוף היה שם מלא טכניות, אז הוא קלה מעקב מלא, באמת 7 מ-7. זהו, אדוארדס עשה משחק טוב. תראה מה זה, 1 מ-9 מה-3, נתן 12 פנטזי עדיין. הפתעה, בסדר. בוא נראה את ביירן בהמשך, המאמן הגרמני מכיר שם את רוב הסגל, ישפר שם את הגרמנים, כל האופס, גיפאי, גם משחק טוב, וויטמן, דה סילבה, באב, כל אלה. יכולים להיות אחלה הפתעה עונה ביירן. אני מצטרף למילים שלך, ריאל מדריד, טווארץ מחצית ראשונה היה חושך, היה קמפצו וקצת מוסה נתנו שם החזיקו אותם במשחק ועוד הובילו עד רבע האחרון דו ספרתי. פשוט המאמן לא לקח טיימאוט בזמן והמשחק ברח להם. השלושות שיחקו פה לביירן, הם פגעו יפה מאוד בשלוש במחצית השנייה. וקמפצו במהלכים לא טובים בסוף, גם איבד כדורים ולא שלט טוב בקצב. הפסד מפתיע, אבל לדעתי זה לא יקרה יותר מדי בעונה. אני אדבר בעיקר על ביירן, כי ריאל זה שהם יכתבו את זה ידוע, כי ריאל כל משחק שהם לא מנצחים זה אכזבה, אבל קודם כל פויטמן ונאפייר, אני לא יודע אם זה שחקנים שאפשר לסמוך עליהם לאורך עונה שלמה, אני לא חושב שנאפייר ב-20 דקות נתן פה מספרים מאוד יפים, אנחנו מכירים את נאפייר שהוא מיידי סלעים, הוא בטוח שהוא יהיה שם בורג מרכזי, כי אין פה כמעט דרגים, כן? זה פלסטיק רוב הקבוצה פה, אבל אני לא חושב שהם ירוצו השנה יותר מדי בצורה הזאת, באמת הכל נכנס להם. יש להם גם צבע מאוד חלש, שזה מאוד מבטיח ריאל לא חגגו עליהם יותר מדי. אני לא חושב שביירן יוציאו יותר מדי מהעונה הזאת. אני חושב שזה היה מקרי ותו לא. בוא נראה, ימים יגידו. רק נזכיר את ים הדר, ממשיך להתייבש בספסל, לא משחק בכלל. גם בליגה עכשיו 2 דקות. יאללה, מכבי מנצחת כביכול בבית את ליון, היה משחק צמוד, ליון הובילו ברובו. במכבי בלאט 36 פנטזי הזיה, ריברו היה מצוין גם 24. אורד, לויד היה ממוצע, כאילו עשו בערך כמה שהם עולים, 12-13. סורקין, בחירה פופולרית, תחזב עם 4. בליון, לוברן, אני באמת לא מבין מה קורה שם. 17 נקודות, 11 פנטזי, ריבאונד 1, כל המשחק. גם כן, הוא משחק שם ב4, לא אוהב את זה. זהו, חוץ ממנו, היה שם את הסנטר שפתח שנתן פנטזי, אנדאיה, יש שם את המציאות שלהם. בגדול המאמן של ליון, רוקי, באמת לא מבין את המאמן הזה. 5 דקות האחרונות הם לא מצליחים לקנות סל, הוא משאיר לי דקולה ספסל, נותן שם לכל הליצנים שם להרוס את המשחק. באמת לא קבוצה תחרותית. אבל בסדר, שפו לקטה שהרוויח ניצחון. כן, ההפסד הזה רשום נטו על המאמן של ליון. משחק תצוגת שיא של תמיר בלט. לא יקרה יותר מדי במהלך העונה הזאת, באמת. אחלה שחקן לפנטזי, כאילו עדיין גם במחיר שהוא עדיין עלה. אבל באמת, אני לא זוכר מתי פעם אחרונה הוא נתן 36, וב4 משחקים הוא לא מגיע ל-36 מדד. חוץ ממנו ורביירו היה משחק מצוין, כל השאר היו בינוניים ומטה. אני בגדול מאוד מוטרד ממכבי, ראיתי את המשחק
זה פשוט, אם מול וילברן אתה בקושי מצליח להשיג ניצחון, ובאמת בקושי, כמו שעמית אמר, בזכות המאמן של ליון, אני לא יודע מה מכבי יעשו העונה, הסגל מאוד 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 דל, מאוד. כאילו, אם לויד לא תופס יום טוב, אתה בבעיה. קיבלת לא יתפוס ימים כאלה. אני אמרתי לעמית מקודם, דיברנו, אני מוכן לשים את הראש שלי, אם הוא מסיים מעל 20 פנטזי בחמש משחקים הקרובים, אני מקפטן את לא יודע מי, את סבקוב מבסקוניה. בסדר? לא יודע, מי שאתם רוצים. זה לא יקרה. ואם לא יביאו עוד שחקן שיעלה את הרמה בקבוצה הזאת, הם לא יגיעו לשום מקום. הם לא יגרדו את הפליין אפילו. אין בקבוצה כלום, באמת. ריביירו, 24, נחמד, יפה, מול קבוצות יותר טובות, בצבע כנראה זה לא יהיה. מכבי מאוד מאוד מדאיגים, אם הם מגרדים בקושי את הניצחון הזה מול וילברן, באמת. אבל שוב, זה תוצאה של כל הקיץ האחרון, מה שהולך שם במכבי. גם שנה שעברה הם גירדו את המשחקים מול וילרבן. נראה לי זה בסדר. אבל בוא נראה, אני גם לא מאמין. אני מסכים איתך שהם גירדו, אבל הם גירדו את זה עוד כשהיה הם שחקנים טובים. השנה אתה אומר, מה יהיה הלאה? אין לך עם מי לגרד אפילו משחקים קשים. כן. טוב, יאללה, פנר מנצחת כביכול ב-11 דו ספרתי שלנו את אולימפיאקוס. בולדווין היה אדיר, סקוטי גמר את העונה, זה בכלל מחזק את מעמדו. אייז כמו אייז, בסוף מגרד את הנקודות שלו, 15 פנטזי. קולסון היה 12 סביר. זה לא הולך להיות הקולסון של מכבי, למרות שהדקות יש. זהו, כל השאר, דבונול היה בסדר. מריאנוביץ' שלך נתן 9, 15 דקות. היה מצוין כאילו, אבל לא... מה זה נתן 9? פתח עם 8 רצופות, כן? בסדר. כמו מסעית. בסדר, אבל הוא לא יגיע לפנטזי גבוה. מבחינת אולימפיאקוס, כולם יחזבו, סאשה היה גרוע עם 12. הוא פשוט הסתובב על המגרש, כאילו, לא הבנתי מה הוא עושה שם. הוא בעצמו לא נראה לי הבין מה הוא עושה על הפרקט. מקיסיק היה אדיר. וזהו, וכמובן רייט. זה רק מזכיר שאם היינו הולכים באמת עם ההמלצות שלנו מהיום הראשון ולא משנים, אתה יודע, רייט, פרנסיסקו, היינו פוגעים יפה. העדפנו פתאום לחמוד את פטרוסב וקיבלנו 2. אז צריך להיות נאמנים לחשיבה הראשונית. מסכים איתך, פטרושב אכזב פה אכזבה גדולה. מקיסיק היה מצוין, אני לא מבין למה הוא לא משחק יותר, באמת. ברגע שהוא נכנס למשחק הוא ישר השפיע וקלה ושמר, אחלה שחקן, באמת, כאילו בכל קבוצה אחרת הוא כוכב, באמת, רק באולימפיאקוס עם המאמן הזה הוא קבל רק 20 דקות. לגבי פנרבכצ'ה, סקוטי ווילבקין זה בעיה מאוד גדולה בסגל שלו שם מבחינת הגארדים. חוץ מבולדווין שאני רואה פה שהוא הולך להיות מניה מרכזית פה, זה שחקן מאסט לקחת אותו, באמת עכשיו זה כנראה, גם במחיר שהוא יקר 15.5 זה חייב לקחת אותו. חוץ ממנו מריאנוביץ' היה מצוין בדקות שהוא שיחק, באמת שיחקו עליו בהתחלה והיה בלתי עציר. וכל השאר בינוניים, אייז היה בסדר, וכל השאר באמת, אין לו גרדים, באמת שאני מסתכל על זה אין גרדים, ופנרבכצ'ה בבעיה גדולה מאוד. כן, רק נגיד שפנר רוצים אולי להביא את הסטבן לי הזה, פליט מה-NBA, אגב הוא משחק בליגת האלופות השנה, פתח במשחק הראשון ב-36 נקודות הוא נתן, הוא נשוח לשחקן, אז אם הם יביאו אותו זה יכול להשתלב יפה. בעולם של אולימפיאקוס, בסוף זה משחק ראשון, בטורקיה, משחק קשה גם ככה, בלי מיליוטינו ופעל, אני חושב שזה יהיה אופרה אחרת לגמרי, וכשיהיה גבוהים נורמליים, בלי לפגוע בכבודו של משה רייט, אני חושב שגם וזנקוב ימצא יותר מבטים פנויים, כשהצבע יתכווץ כמו שצריך, אבל בגדול בסדר, משחקים ראשונים, וזנקוב עדיין אין גובר מה-NBA, זה יתחבר, זה חייב להתחבר לו. אני רק אגיד שהלי הזה, שרס טילווטו נגדו, לפי הדיווחים, ואולי בדרך למכבי. אבל בסדר, עזוב אותי מהפליטים האלה, בוא, תן לי לראות אותם בתקופה. יאללה, אנדולו מנצחת את בולוניה, סוף סוף הקבוצה שלי פותחת טוב, לשם שינוי, תפתחו עם איזה ניצחון. בבולוניה, בוא נתחיל עם בולוניה, באמת, כולם חושך חוץ מזיזיץ', כאילו 11 זה לפחות מעל הערך שלו, וקורדיניה עם 15,
שנגליה, כמו שדיברנו, וקליילבורן, הם דורכים אחד על השני, קליילבורן שיחק גם מעט. זהו, אין פה עוד מישהו לציין, באמת כולם פה נפלו. באנדולו, לארקין חזר, שיחק הרבה פחות מהממוצע שלו, 16 פנטזי, בריינט עם 11, סבבה, לא רע. ודניאל אוטארו, הפציץ 23, היה מצוין. אבל זה גם גבולי, כי פואריה הסתבך בעבירות, יכול להיות שזה קצת יוריד לו את הדקות. זהו. סך הכל בסדר, אנדולו. יש כיוון חיובי לדעתי. לא יודע, אני לא אהבתי את הרוטציה של המאמן של וירטוס, שחקן כמו מת מורגן, אתה רואה שהאקט לא פוגע, אתה רואה שבלינלי לא מסוגל להוביל כדור, למה אתה לא נותן לו יותר ב-13 דקות? סך הכל היה סבבה לגמרי. אם תסתכל, הריבאונדים, אסיסטים, סחט עבירות, שחקן ששווה יותר מ-13 דקות, הפסד, הם היו במשחק, זה לא שהיה דו ספרתי כל המשחק, וירטוס אכזבה מאוד גדולה. ג'ון טאקר 6 דקות, באמת. מלבד זה שיש לגופייה של דניאל אקט של וירטוס, אין לי מה להרחיב על הקבוצה הזאת, באמת קבוצה... אז זה אפורה. קבוצה איטלקית קלאסית. יובנטוס של שנות ה-60. יאללה, פריז החדשה מפסידה ב3 בבית לכוכב. סך הכל המשחק והנה שם, נתנו פייט. טוב, בהפתעות, שורטס, כמו שכולם ציפו, 21 היה מצוין. קווריוס הייס, שיחק נראה לי הכי הרבה דקות. גם נתן 15, אחלה בחירה. יש פה עוד כמה שחקנים שפחות מכיר, ג'אנטונן נתן 15, פנטזי, גם שיחק הרבה. בסדר, יהיה פה עוד מציאות להמשך. רק אני אציין את החיפפי הזה שלוקח זריקות מפה עד מחר. 1 מ-6 ל-3, 3 מ-7 ל-2. בואו נראה מה יהיה איתו. בסדר, בכוכב, השמות הידועים, קנן, בוא'נה, קנן משחק מלא דקות, נתן 13 פנטזי, הטוב. לא לפתוח עין עליו. בסדר, לא יהיה אצלי בקבוצה. מקנטייר עם 14, בסדר גמור. קליניץ' של עמית עם 17. אחלה שחקן, גם הולך להיות בנקר שם. נדוביץ' מהספסל. אמטיר 21 נקודות, היה עם 21 פנטזי. זהו, רק בולומבוי יחזב עם 8, הוא פשוט הסתבך בעבירות, אבל באמת מכונת ריבאונדים. הוא יחזור לעצמו, זה בסדר, זה משחק נפל קורה. משחק נפל 16 דקות, 11 ריבאונד ואסיסט וסחיטת, לא שחט עבירות אמנם, אבל כן, זה שחקן לפנטזי. מבחינת פריז, טי.ג'יי שורטס היה מצוין, רק אני אציין פה עוד 2 שחקנים בפריז, גם חיפי שאמרת וגם טייסון וורד, זה שחקנים שלשים עליהם מהעין, שוטרים, משחקים המון דקות, יש פוטנציאל פה לתת פנטזי איתם, הם לא יקרים יותר מדי 10 ומשהו, אני הייתי שם עין עליהם, וכמובן הייז, משחק המון דקות, צנטר יחסית זול, 8.7, שווה לקחת אותו. מבחינתי יאללה, אפשר להמשיך. יאללה, זה המחזור הזה, סיימנו אותו. בואו נדבר קצת על המחזור שיעבור. יש 2 משחקים ביום רביעי. יאללה, מונקו מארחת את מכבי, כרגע אין עדיין ליינים. מבחינתי מונקו קל, כאילו, אין למכבי מה להציע שם. במיוחד אם הם יעלו עם ההרכב החדש של מונטיונס ב4. באמת, מבטל את צורקין, מוציא אותו מהצבע, ג'אטיה יכול לחסל את ריברו, באמת. ומייק ג'יימס, אני לא רואה מי שומר אותו, לויד במצבו הפיזי לא שומר אותו, ובטח לא בלט. ואלפא דיאלוג גם יכול לצוד את מי שלא ישמור על ג'יימס. יתרון מאוד גדול למונקו במשחק הזה. אני מסכים איתך שמונקו פייבוריטי פה, אני לא יודע מה קורה עם לויד, אם הוא ישחק, לא ישחק, עם כל הפרסומים פה שאנחנו שומעים. מבחינת מצ'אפים, מייק ג'יימס, אם הוא ישחק תחה 20 דקות, המשחק ייגמר די מהר. תמיר בלט, למי שיש, הייתי משאיר. למי שאין, לא הייתי ממליץ עדיין לקחת אותו. הוא עולה כרגע 8.3, זה משחק קשה לפנטזי מבחינתו. אז ככה שלא הייתי ממליץ. אלפא דיאלו פה, אני רואה אותו עוד פעם, נותן 20 פנטזי.
אני רק, הנה, הבאתי פה ליינים, כרגע הליין הוא מינוס 7.5 למונקו. זה גבוה מאוד, כאילו זה לא נמוך. אין לי מה להרחיב פה מלבד זה שבתור אוהד מכבי אני רואה איך מכבי מקבלים פה איזה 20 הפרש. באמת, הפערים גדולים מדי, מכבי אין לה מה להציע במשחק הזה פשוט, לדעתי. יאללה, נתקדם. הכוכב מארחת את בסקוניה, הליין הוא מינוס 4.5 לכוכב. לא יודע, לדעתי יהיה צמוד. לסו עם הניסיון יכול גם לגרד את המשחק הזה. אני רק אגיד שוב, השלישייה של בסקוניה, מונקס, אדקרסקיס וקברו, מבחינתי שחקנים מאוד מומלצים לכל מחזור, כל משחק, אם הם 30 דקות, אין פה מה להתחבט. ובסקוניה פוגשת אודקס, מקנטייר הפעם, בוא נראה מה הוא יעשה מולה, יהיה מעניין. משחק חוץ בבלגרד זה תמיד קשה, עם קהל חם. בסקוניה ידועה כקבוצת חוץ לא מי יודע מה. למרות שגם כוכב האדום שאתה מסתכל זה פחות או יותר אותו בסיס, בולומבוי, דו סנטוס, קליניץ' זה עדיין שחקן שלהם מלפני שנתיים. אני רואה פה דווקא יתרון מאוד בולט פה לכוכב האדום. אני לא רואה איך בסקוניה פה מחזיקים את המאצ'אפ. אני לא יודע, יש פה הרבה מצ'אפים שהם מאוד מגבילים. אם אני מסתכל על ולומבוי ואול, הם כן יכולים לצורך העניין לתת לאחד לשני פייט, לשתיהם יהיה קשה, אבל אני חושב שמונקה פה זה שובר שוויון. אני לא רואה איך מישהו בארבע עוצר אותו, לא מיטרוביץ', לא דאום, לא כל החלשים האלה, יש קליניץ'. במרכאות. בסדר, אני לא רואה את קליניץ' שומר אותו. אני חושב שמונקה יכול להיות פה שובר שוויון. אני חושב שיהיה פה משחק מאוד צמוד, מאוד צמוד. שתי הקבוצות אחרי ניצחון, קלו סקור גבוה, יכול להיות משחק צמוד מאוד. יאללה, נעבור נראה לי למשחק הכי מעניין המחזור. זה כבר ביום השני, אפס מארחת את פנר. כרגע הנדולו פייבוריטי במינוס 1.5. לא יודע, הם ניצחו אותם בסופר קאפ, אז אולי זה הגיוני. זהו, ווילבקין לא ישחק, המון לחץ על בולדווין כנראה. אני עם אפס שלי, לא יודע. יכולים לנצח, יש להם פה, יש מצ'אפ סבבה, יש להם מצ'אפ טוב פה. במיוחד אם ימשיכו עם לארקין מהספסל, יכול לתת להם בוסט רציני. משחק יהיה צמוד, עוד פעם אני חושב על חודו של סל לפה או לשם. שחקנים בולטים פה זה כמובן בולדווין מבחינתי. הייז, עוד פעם, גם בסופר קאפ הוא נתן 20 נקודות. לדעתי זה שתי השחקנים המרכזיים פה מצד הנדולו. שוב פעם, זה יכול להיות עוד פעם אוטורו ולארקין. נראה לי זה המשחק של לארקין לחזור אליו. מעבר לזה לא הייתי מציין פה אף אחד. לייק אלמית, תמשיך. אני אציין את אלייז'ה ופואריה. פואריה פה יהיה מאוד משמעותי. לדעתי הוא יחזור לעצמו. יאללה, עוד משחק ביום השני, ליון מארחת את וירטוס. ליון מינוס 1.5, לא יודע, כנראה מזלזלים בווירטוס ממש. טוב, משחק ביתי. אין לי מה להגיד. אני רק אגיד שאם לוברן ממשיך לשחק בארבע והוא משחק מול שנגליה, אז לא יודע אם אני רוצה אותו בקבוצה, כי הוא אצלי בקבוצה, לא מתאים לי שהוא ישחק מול שנגליה. שנגליה לא מפחד מאף אחד, הוא גם יחפור אותו ועוד יוציא לי ממנו עבירות. לא ברור לי הליין הזה, בכל זאת זה וירטוס, שחקנים עם הרבה ניסיון ביורוליג. נכון, ליון בבית, אבל עדיין הם לא קבוצה ביתית יותר מדי חזקה. כאילו זה נראה לי משחק מס לווירטוס, כאילו אם פה המאמן לא מנצח פה, הוא על הגריל. לדעתי שחקנים בולטים פה זה שוב, זה לדעתי קלייבורן יחזור לעצמו פה במשחק הזה, ושנגליה. וכמובן זיזיץ' שאני עדיין תומך בו, ליון אין להם צבע יותר מדי חזק. דניאל, תחשוב על, רגע נדבר על אובן, יש לו בכללי, חוץ מהמשחק הזה יש לו עוד שני משחקים טובים, לא מול קבוצות עם צבע חזק, אז כן הייתי משאיר אותו. בסוף גם לוברן לא בדיוק מתאמץ יותר מדי לשמור בהגנה, אז לא הייתי כל כך מפחד מזה, בהינתן הדקות שמשחק. ואני מסכים עם עמית, לא ברור לי הליין הזה, עם כל הכבוד לווירטוס, עדיין יש להם פה שחקנים מוכחים שאמורים לתת את הטון, הם חייבים את הניצחון הזה.
ואני מאמין, וירטוס ייקחו את המשחק הזה. טוב, אני גם חושב שהם יקחו, זה פשוט הליין. מינוס 9.5 לפאו, פאו מארחת פאנה, מארחת את ביירן. גם לא רואה אופציה אחרת מניצחון של פאנה. כביכול הייתי ממליץ להישאר עם המאמן, אבל אחרי שאנחנו יודעים שהוא לא עולה ערך, אם הוא מנצח פחות מ-10, אז זה לא אופציה עבורי. אבל זהו, בגדול, הסורט, המומלצים הידועים כאילו. אין איזה שם חדש באופק. לא יודע, אני מרגיש הפתעה במשחק הזה, למרות שזה משחק ביוון וזה קלאסי לתת דו ספרתי פה פאנה. אני מרגיש שביירן באים בכושר טוב. פאנה לא הרשימו אותי במשחק, בכלל לא הרשימו אותי. נכון, לאסארד פה יש לו פה מצ'אפ אדיר מול דבן בוקר, אני לא רואה פה מישהו עוצר אותו בכלל. אבל וויטמן זה האקס פקטור פה, ובאמת, אם איטוגולו הוא השומר שלו, אני רואה עוד פעם דאבל דאבל וויטמן פה, ולוצ'יץ'. לוצ'יץ' ייתן פה את הטון, ונאפייר מהספסל מול לורנזו סלוקה, זה אחלה מצ'אפ. אני דווקא רואה פה משחק צמוד. בסקור גבוה. בעיקרון, הראש אומר להגיד יאללה, עוד פעם פאו, בדו ספרתי, אבל למדנו מול אלבה שהדברים עדיין לא מתחברים, אז אני נוטה להסכים עם ממי, יכול להיות פה צמוד, כן, מבחינתי זה obvious שפאו לוקחים את המשחק, כי זה בבית, אבל כן יכול להיות פה צמוד, יש לביירן כמה עמדות שהם יכולים לתת קצת איזה מצ'אפ, וחוץ מלהגיד למי שיש את לעשות, וואלה תהנו מהמשחק הזה, למה הוא הולך פה לתפור ולחפור. אפשר להמשיך. יאללה, ריאל מארחת את פרטיזן. זהו, מינוס 7.5 לריאל. פייבוריטים, גם אחרי הפסד. היו חייבים לנצח בבית. אני בדילמה טריק ג'ונס, אני לא מפחד מטווארז, אני אגיד לכם את האמת. לא יודע, טריק ג'ונס ב-30 דקות, בסדר, יקבל גג 2. בסדר, עדיין, מה, לא יכול לעשות 10-10? לא אעיף אותו בשביל להחזיר אותו שבוע הבא. למי שיש להשאיר את טייריק ג'ונס, אבל הוא לא ישחק בו 30 דקות מהסיבה הפשוטה שהוא יעשה עבירות פה. ריאל מדריד הולכים פה לצבע, זה לא בסקוניה שזורקים שלושות ואין כמעט משחק חפירות. יש פה הרבה חודרים, גם קמפצו, גם אנזוניה, גם מוסה, כולם הולכים לצבע, אין פה שחקנים שרק מיידים שלושות כמו בסקוניה. כן הייתי אולי ממליץ פה על סטרלינג בראון, זה משחק אולי שיכול קלעי, שיכול גם לחדור ואין לו יותר מדי שומרים כאילו בעמדות האלו. מבחינת ריאל מדריד, טווארס, ולא יודע אם איבאקה ישחק פה עמדה 4 כפי שמציגים את זה, אבל טווארס פה בעמדת הסנטר הוא פייבוריט. בכללי דייביס נותן תצוגות מול ריאל מדריד, גם בוולנסיה אני זוכר משחקים, גם ברצלונה, ככה שאומנם יש לו אולי מצ'אפ קשה, אבל הוא נותן. טווארס קשה מולו. אני אגיד לך את האמת, אני לא חושב שיש לו מצ'אפ, כי איבאקה משחק 5, זה סתם טעות פה. הוא ישחק הוא פותח או עם אנדאיה, או עם אזוניה, או עם דק, שחקן כזה. דייביס הוא סנטר, שמשחק ב4. דייביס אמור לי מאוד להסתדר איתם. אז אני דווקא אופטימי על דייביס למי שיש, כמו שאתה אומר. מצטרף לשניכם רק בעניין דייביס, בכללי יהיה מעניין לראות פה את הפייט בין הגבוהים, אני עם הדילמה של דניאל עם טריק ג'ונס, כי גם לי יש אותו אחרי התצוגה שהוא נתן, ודייביס יהיה מעניין פה, הוא באמת טוב מול ריאל בדרך כלל, כי הוא כן יודע להוציא את השומרים החוצה, ואנחנו מכירים את טווארס שכשהוא יוצא לשלוש קצת קשה לו, הוא צריך מונית כדי לחזור, מה לעשות, בגובה הזה לא קל להיות זריז, למרות שטווארס שובר אדיר. יהיה מעניין לראות פה איך הם יתמודדו מול הגבוהים של ריאל. מלבד זה, הכל פה זה אימור, כאילו, הקו האחורי של ריאל, זה פשוט לראות מי זורח באותו יום. כולם יכולים לתת פה תצוגה. רק לשם האימור זה דו ספרתי קל ריאל מדריד, בפרטיזן קבוצת חוץ נוראית. איתך. הגיוני. יאללה, אולימפיאקוס, מינוס 9.5, מארחת את ז'לגיריס בבית. אחלה אופציה למאמן, באים לפרק אותם, באמת. אחלה משחק לווזנקוב למי שיש, לא להעיף, באמת. אמור להסתדר עם הגבוהים, מה שיש שם, של ז'לגיריס.
חוץ מזה בשאר העמדות רייט ופטרוסב אחלה הם במחירים ביניים, אז זה בסבבה. בטח פטרוסב למי שאין, שהוא ירד גם עכשיו. בז'לגיריס עדיין אני לא רואה שום שחקן חוץ מפרנסיסקו, אבל הוא גם, הוא פשוט שחק קצת, זה לא כל יום הוא נותן ב-18 דקות תצוגה כזאת. אבל אני עם אולימפיאקוס בקלות. אני מסכים איתך שאולימפיאקוס לדעתי דו ספרתי, זה לא יהיה ישר מהרבע הראשון דו ספרתי, בכל זאת המאמן של ז'לגיריס יודע דבר או שתיים ביורוליג, יש לו מספיק ניסיון. בסוף הכישרון יכריע פה, ז'לגיריס לא מספיק מוכשרים, לא מספיק טובים בחוץ בשביל לנצח את אולימפיאקוס שהיא קבוצת בית מובהקת, חד משמעית וזנקוב, זה רייט, אלו השחקנים שאמורים לפגוע פה. כל מילה בסלע. אולימפיאקוס זה דו ספרתי, לדעתי בבית, ז'לגיריס זה קבוצה בלי צבע יותר מדי, זה אמור ללכת קל, לשם שינוי. יאללה, זה המשחק של המאמן כנראה, מינוס 14.5 לברצלונה מול אלבה. לא רואה שחקנים בברצלונה אם להגיד את האמת, יש רוטציה קשוחה שם. פאל גם חזר בליגה, שיחק. אלבה דיברנו על השתיים, על קומאג'ה והרמנסון שהם גם משחקים הרבה דקות, אבל לא יודע אם זה המשחק בשבילם. ברצלונה קל, לקחת מאמן וליהנות, בשחקנים הייתי נמנע. אומנם משחק קל מאוד לברצלונה, אבל הם בכושר לא מספיק טוב, גם בליגה הם בקושי ניצחו היום 78-74. על פניו הייתי אומר לך קווין פנתר זה מומלץ פה, אבל עדיין אני לא רואה אותו משחק יותר מ-25 דקות, 22. אני חושב שברצלונה ינצחו פה דו ספרתי, אבל בתחושה האישית זה אני מרגיש לי מוקש. אני חושב כמוכם שברסה הולכים לפרק פה. אני דווקא אם הייתי לוקח מברסה שחקן אחד דווקא, אני חושב שזה ג'בארי פארקר, אני חושב שזה מסוג המשחקים שאין באמת באלבה מי שיכול לעמוד איתו בפיזיות, והוא יכול לתת פה משחק של 18 פלוס, הוא גם לא במחיר כזה גבוה. בברצלונה בכללי פנתר עדיין לא השתלב יותר מדי, בגבוהים זה כמו רולטה, אתה לא יודע מי ייתן בערב נתון, אבל הייתי לוקח אותו, הוא די יציב שם בארבע, יכול להיות אחלה בחירה. יאללה, מילאנו מארחים את פריז, מינוס 8.5. ניבו לא שיחק, לא ישחק, סליחה, בולמרו נפצע היום, צריך לראות מה חומרת הפציעה. כולם מומלצים במילאנו, באמת. זה משחק בית, זה המשחק שלהם כאילו. פריז משחקים התקפי, סבבה, זה בא לטובת מילאנו. אני אגיד שאם בולמרו פצוע אז הגארד דימיטרוביץ' הזה, שקוראים לו, צריך לבדוק את זה פעם אחת ולתמיד. הוא יהיה חתיכת המלצה, שילץ ומירוטיץ' פרימיומים ידועים, וזקלי די אמור לקבל בוס דקות בעקבות הפציעה, וגם הוא היה טוב מאוד, אז מול מונקו שכולם היו חושך. אחלה. בפריז, שורץ, אין מה להגיד כאילו, ואייס פשוט במחיר ממש טוב, אז הידועים. מצטרף למילים שלך, אני רק חושב, זקלי די ייתן, אבל יהיה לו קצת קשה מול הייס בכל זאת יותר גבוה ממנו ושומר לא רע. מילאנו מפסידה פה לדעתי, פשוט הם מאמן גרוע, זה הכל. מה, עמית, אם אתה פוגע באימור הזה, עליי, מסעדה תבחר, באמת, די, מילאנו חייבים לנצח את זה כמו אוויר לנשימה, נראה לי מירו יבוא יעשה להם סוף סוף לשם שינוי איזה קבלת פנים ליורוליג. אני רואה גם את דניאל מקפטן אותו ותופס את זה 36 פנטזי, כי זה חייב לקרות מחזור אחרי מחזור. מילאנו הרבה יותר מוכשרים, הרבה יותר מנוסים, אני חושב שבאמת בבית זה המשחק, הם חייבים לקחת את זה. שילץ ייתן, מירוטיץ' ייתן, לידי ייתן, כל הטופ 3 האלה ייתנו. וכן, דימיטרוביץ' הזה אחלה שחקן, הוא זול, הוא דווקא נתן משחק סולידי במשחק האחרון, אם הוא יקבל עוד דקות הוא יכול להיות אחלה. כמה המצ'אפ עומד פה בליינים? מינוס 8.5 למילאנו. מוגזם. יכול להיות מוגזם, אבל תראה, הפסידו בחוץ לכוכב ב3, בבית, באים לחוץ נגד מילאנו. תשמע, צריך לראות, מילאנו יש להם את הימים שזה מתחבר, בוא נראה. אני עדיין לא, הפסד במונקו זה לא מה שפוסל אותם. בסדר, מונקו קבוצה טובה מאוד,
במיוחד בבית שם. כן, אני מסכים, הפסד זה לא משהו בלתי צפוי, אבל איך שזה נראה, זה היה נראה לא טוב. כן, בסדר, היה לו טוב, אברדוביץ' שם דפק שם הפתעה במערך בהרכב. בסדר, בוא נראה, בסוף שתי גארדים חדשים, גם כל העמדת גארדים חדשה, כאילו, מירוטיץ' ושילץ, זה הבסיס נשאר. ומלא איטלקים לא רלוונטיים. טוב, אני עדיין מאמין בקבוצה הזאת. טוב, יאללה, נעבור לקבוצות. כן, בוא טוב, תראה יאללה. לנו כמה נקוד הבאת לנו. אני 131.65 נקודות, עליית ערך 1.4, לוברן 11, טריק ג'ונס 28, שתי הפרימיום נפלו, וזנגוב היה קפטן עם 18, זה 12, מירוטיץ' עם 8, בלאט 39.6, בריינט היה סביר עם 12.10, בסדר, סורקין, שטרזל בספסל, נתנו, סורקין היה מאכזב, 4-4, ושטרזל בסדר, לא ירד בערך. מאייר וריאסטה לא רלוונטיים, והתאמן. נתן 10, וכמו שגילינו, אם מאמן 10 לא נותן דו ספרתי, יש מצב שהוא לא עולה בערך, עקצו אותנו. זהו, למחזור הבא, זה התוכניות. תוכניות, כרגע זה... תוכניות זה להעיף את שטרזל מלית ברירה, סורקין להעיף, התאמן להעיף ולוברן. בסנטר אני מביא סנטר מפתיע, את ג'אטיה. אם הוא משחק 20 דקות מול מכבי, אני מאמין שהוא יכול להחזיר את הערך, זה באמת, זה רק אולי 7.5. איפה מאמה? למה זה לא סלק סנטרים? אפליקציה הגרועה בעולם באמת. קיצור, ג'אטיה נכנס בסנטר. בגארדים, במאמן, קודם אני מביא את המאמן של ברצלונה. איפה המאמן של ברצלונה? הוא 8.2. זהו, ואז בפורד אני מביא סטמפורד, שחקן 4. הנה, נשלים את כל הבסקוניה, ונשאר לי 15.5 בדיוק לבולדווין. זה כרגע מה שהולך לקרות. יש לי קפטנים מסודרים לכל הימים. בלאט או ג'אטיה ביום הראשון, זה לא רלוונטי כל כך. בולדווין יום שני, וזנקוב יהיה ביום השלישי, ולא מירוטיץ'. זהו, בגדול אני חייב שג'ונס או ג'אטיה אחד ממפגע. זהו, אופטימי. וזה הרכב בינתיים. יפה מאוד, לא שמעתי מי הקפטן שלך ליום הראשון? בלאט? בלאט או ג'אטיה, זה הם לא בונה על אחד, זה לא רלוונטי כאילו. לך על בלאט, יותר נפיץ. כן, בסדר, זה לא, פחות מ-20 משתיהם אני מעביר כאילו, אני לא, יש לי את בולדווין ווזנקוב, ואני מאמין שאחד מהם יכול להביא 25 במשחקים שלהם. יפה מאוד. אחלה קבוצה, ההפרש ביני לבינך זה באמת בלאט, אני תכף אעשה שיתוף, אבל יפה מאוד. תפיסות יפות. אלעד, יש לך משהו להגיד על הקבוצה? מה, בגדול הקבוצה מאוד יפה, אני אהבתי את המשפט של עמית, ההבדל ביני לבינך זה בלאט, כי, מה זה הבדל אחי, רואים את הסרט? טריפל קפטן. כן, רואים. יופי, אז אני מינוס 0.2 ערך. קפטן היום הראשון היה פה, מי היה פה? טוורס, לא טוורס? טוורס לדעתי. טוב, בכל מקרה טוורס 20, נכון, נשארתי איתו, נתן 30. לונדברג וג'ונס נתנו 9, לונדברג ירד לספסל, אכזבה מאוד גדולה, קרליק ג'ונס, באמת, ייזרק החוצה מהר. אוסמני היה אכזבה, באמת, אומנם לא יקר, אבל די ציפיתי שהוא ייתן. פטרושב ביום השני גם עלה, נתן לי 2. סדקרקיס ביום השני היה מצוין, אחלה שחקן, באמת מרשים אותי מאוד, הוא ימשיך בסגל. טי.ג'יי שורטס היה מצוין, אחלה, וכל מיני שחקני 4 שלא מעניינים. התאמן כרגיל, אכזב. עכשיו אם הולכים למחזור השני, לא ככה, ככה.
אוקיי, אז השינויים זה ככה. ג'ונס הביתה. אתה לא תחזור יותר לקבוצה שלי. הסנטר הטורקי גם בחוץ. התאמן בחוץ. ולדעתי, מי זאת זרקתי פה? אני חושב אוסמני. מאמן של ברצלונה, כמובן. 8.2. גארד, באמת אני חייב לקחת אותו, אין ברירה. זה בולדווין. סנטר מחליף של פריז. ב8. איפה הוא? מי? ג'ון הזה? ג'ון נאסון הזה? אייז. איפה אתה? הנה. וחסר לי כסף. למה? את מי לא אהבתי? את לונדברג אהבתי, סליחה. לא, את מטסק. קודם זה היה מסודר אצלי. טוב, שנייה אני אחשוב על זה. בינתיים אלה, תראה את הקבוצה שלך, אני אחזור תכף לזה שלי. בסדר, הכוונה ברורה. בולדווין ואייז אצלי בקבוצה. כן, ואז שחקן שישי-שביעי אתה מעיף ושם שחקן 4 או משהו כזה. כן, בדיוק. אתם שומעים? כן, שומעים, רואים. טוב, ככה, אז מחזור ראשון, עשיתי רווח של 0.7, בגדול החמישייה הייתה סולידית, לא נפלו, הם היו סולידים לעלה, פשוט זה מבאס שהם לא, אף אחד לא התרומם חוץ מג'ונס, קווארו נתן 15 וזנקוב נתן 12, לוברה נתן 11, לויד 13, קנן נתן לי 14, שאר השחקנים יחזבו מאוד, יש לי פה עוד 2 לא רלוונטיים, אפילו לא שווה להראות את שמם. המאמן היה המאמן של פאנה, תמן, זה בגדול. בסיבוב השני, ככה, הוצאתי את לויד, הכנסתי את שורט, הוצאתי את סורקין, הכנסתי את בלט בעיקרון, השארתי את קנן והבאתי את פטרושב. ומאמן כמובן, הבאתי את המאמן של ברצלונה. בעיקרון עכשיו אני עם 2 שחקני 4 שהם לא רלוונטיים, כל השאר כאילו פחות או יותר הם בסדר, אבל אני עדיין שוקל את זה, איך להכניס באמת את בולדווין, שאלה על חשבון מי זה יהיה, אבל בגדול זה הקבוצה כרגע. אני אגיד לך את האמת, לא שווה לפרק קבוצה על בולדווין, אני יודע ששבוע הבא מירוטיץ' ישחק כנגד וזנקוב, אז אני מעיף אחד מהם בוודאות. אז אני היום מביא את בולדווין, ששבוע הבא אני משחרר לי פרימיום אחר. מה, אם יש לכם זמן, עד שעמית רגע, אני אראה לך קבוצה ששקלתי לעשות, שנייה. יש לי את הקבוצה אם אתה רוצה שאני אראה. סבבה, בעיקרון אני אגיד את זה בעל פה, שקלתי להוציא את לויד, להכניס את בלט במקומו, להכניס את לא, ובמקום ג'ונס להביא את לסורט, ולרוץ עם לסורט וזנקוב כל העונה. הבעיה שלסורט כל כך יקר, שזה ממש חוסם אותי לשחקנים אחרים. כאילו אני יורד פה ל3 שחקני 4, זה קצת יותר מדי. כרגע אני עדיין בדילמה. שמע, לסורט יקר, אבל אתה יודע, עד שכך הוא הגיע שנה שעברה לזה מחיר 19. אתה יודע. אני אגיד לך מה נכון, אבל הבעיה בשלב הזה של העונה, תחשוב, אם אני עכשיו לוקח את לסורט, אני גם מוותר פה על עוד שחקן, וגם צריך לשנמך ללויד למשל, למאודו לא. זה כבר נראה לי יותר מדי בהתחלה. תגידי לנו אם אתם רואים? רואים. אז אוקיי, אז החילופים זה היה העפתי את לונדברג, הסנטר של הנדולו של 4, העפתי את המאמן התאמן, הבאתי את המאמן של ברצלונה פנרויה. בעיקרון אני פה עם 5 שחקנים טובים, טווארס, אדקרסקיס, בולדווין ושורטס בגארדים, סאדה ופטרושב פורורדים, פותחים. בחילופים יש לי את אוסמני, שזה כביכול השחקן השישי שלי, יחד עם הייז הסנטר של פריז. מטסק, אם ייתן 5 יהיה טוב, זה עוד שחקן 4 שפשוט חבל לי עליו, אבל אין לי חילוף עליו, אז שישאר. אני משחק כרגע עם 3 שחקני 4,
אוסמני, אני מקווה מאוד שיחזיר את הערך, בכל זאת הוא שיחק 16-17 דקות, אני לא מאמין שהוא ייתן עוד פעם -1, והי זה אחלה עליית ערך, בולדווין אני פה, זה הרכבת, אם אחרת כבר אני לא אגיע אליו, אז זהו, אני כרגע רץ עם 6 שחקנים חזקים, ועוד 1.5 שחקן, אוסמני ומטסק. מי היה החילוף השלישי שלך? שחקן 4. לונדברג, מאמן, לא, כן. קרלינג ג'ונס. לא, יכלתי לקצץ לך 1.2 לג'אטיה במקום אייז, אבל זה לא עוזר לך, אין לך מה לעשות איתם. לא, אני מאמין באייז, גם ג'אטיה יכול, אני פשוט מילאנו אין להם צבע, אז אני חושב ב-25 דקות הוא יכול לתת אחלה תפוקה. טוב, אחלה קבוצות. בסדר, בוא נראה, אנחנו כולנו על הרכבת של בולדווין, בסוף כולם יודעים איך זה נגמר. תראה רגע את הליגה שלנו, נראה מי המוביל. תגידו לי אם אתם רואים. רואים. שנייה, בוא נראה איזה אפליקציה גרועה השנה. הרסו את המשחק באמת. יאללה, הנה הליגה. ובמקום הראשון, אופק אריה, עם 165.8. ראיתי את הקבוצה שלו, יופי של קבוצה, בנה לרוחב. מקום 67 בעולם. מרשים. טוב, היה לו את ג'ונס קפטן, עם 42, יפה, אימור יפה, מיטרוביץ' 11, בריין 12, לפרוביטולה 20, בלאט 39, ספסל רייט 17, סורקין, מיטוגולו, דמיטרוביץ' בספסל וקטש מאמן. באמת, בנייה לרוחב, 9 שחקנים. כמה קבוצות יש לו? אם יש לו אחת מה שהוא רוצה, אם הוא בונה דבר כזה. 2, אבל בוא נראה, אני אומר השנייה גם טובה. היא לא בליגה, אנחנו לא יודעים. בסדר, תשמע, זה דווקא קבוצה לרוחב. לאפו, באמת? אם הוא נותן עוד 21 כזה במהלך העונה, הוא מקבל עליי מגש פיצה, מה שהוא רוצה. שישלח לי הודעה בפרטי. די, נו, באמת, די, נו. נותן. מיטרוביץ' 15, נו, באמת. נותן, עזוב, אתה סתם זלזל, הוא בנה פשוט ממש לרוחב, בסדר, זה עובד, תשמע, מחזור הבא זה יכול לא לעבוד עם כולם פה, כן? אבל אחלה, תפסת יפה, כל הכבוד. אל תקנה. לא מקנה, נשאר ירוק מקינה. יאללה, בוא נראה שנייה דקה את המקום השני רק, כי זה גם היה ממש צמוד, קבוצה של עמיעד, ינאי, 162, הופה, בוא נהלך יפה, יש לו גם קבוצה מושלמת למחזור הבא. ריברו עם 26, קברו 15, מונה כקפטן עם 26, מפתיע שהוא החליף, לא החליף. קמפצו 21, בלה 39, רייט 17, וספסל עם בריינד ופטרוסב בגדול, וקטש מאמן. אני אגיד לך את ההבדל, בגדול כולם הלכו עם קטש מאמן ושיחקו אותה. כי מסתבר שהתאמן לא עולה בערך. זה א' לא ידענו, אבל תשמע, מכבי לא היה רחוק מלהפסיד ומינוס 5. ככה שזה, בסדר, זה הסיכון שלוקחים. סיכון טוב. יאללה, נעבור דקה להמלצות שלנו. לגבי המאמנים, אני חושב שאין שאלה פה. מי שהיה עם קטה שיפנה כסף לפנרויה, מי שלא, מי שהיה עם התאמן אז נהנה מעוד 1.8 ערך לבזבוזים. אופציה אחרת, אני לא רואה פה, כי באמת זה משחק בית מול אלבה, אין אופציה אחרת. או ברדוביץ' מול מכבי. כן, אבל זה כאילו בדיוק אותו דבר, רק יותר יקר. אתה משלם 1.1 יותר יקר. אם כבר בוא לחפש אופציה זולה, אז אופציה זולה יותר, אז לא יודע, מסינה, אבל ממש בקצת יותר זול, כאילו, אין, אני לא רואה פה אופציה זולה. אתם רואים משהו? לא יודע, מאמן של ליון מול... לוקה בנקי לדעתי, כאילו, אני חושב לוקה בנקי מנצח, אז עדיין, ב-6.7. אוקיי, אז או לוקה בנקי, או המאמן של ליון, במשחק של 50-50, אתה אומר, וירטוס יותר פייבוריטים? אוקיי, אחד מהם, אבל בגדול, כמו שראיתם, שלושתנו עם פנרויה, אז אין אופציה אחרת.
זהו, עמדת הגארדים. אני חושב שבולדווין זה השם החם, כאילו, כולם מסכימים. אין ספק, כאילו, זה גארד מוביל, הוא בכושר סבבה, הוא יודע למה זה לשחק 30 דקות, עשה את זה במכבי, משחק מול הנדולו שאמור להיות סקור גבוה, אחלה משחק בשביל לתת פנטזי. אני רק אוסיף את הגארד של מילאנו, אם באמת בולמרו פצוע, אז דימיטרוביץ' הוא הופך להיות אופציה מרכזית. ויש את בריין שהיה מצוין בסופרקאפ, עוד פעם נגד פנר, וארמנסון בלאט וקנן, אתה יודע, באים בכושר טוב, מי שיש הרוויח להשאיר, מי שלא, נשקול. זהו, אתם רואים פה עוד איזה שם? הוא לא שחקן זול, כן, אבל אלי אוקובו מול מכבי תמיד טוב, סוחט עבירות, משחק המון דקות. מכבי לא באמת שומרים, אז עוד זה שחקן שאם אתם רוצים לעשות חילוף 1, 2, לסחוב אותו למחזור 1, 2, זה השחקן. כן, אני רק אציין שגם גם קורקמאז פצוע וגם קלטס פצוע, אז באמת אוקובו אמור לקבל בוסט של דקות, אז אחלה אופציה. אלעד, יש לך איזה שם להוסיף בגארדים? לא, לא, האמת שלא. יאללה, פורדים. אני רק אגיד, כל השלישייה של בסקוניה מומלצת, כל עוד המצב נשאר ככה, לאורך כל העונה, באמת. זק לידי הפך לאופציה מעניינת, אמור לקבל דקות גם ב4, גם ב5. זה השמות הבולטים, הם קצת יקרים. בזולים, שוב פעם, פטרוסב אמור לקבל 20 דקות, במשחק קצת יותר קל בבית, יכול להשפיע. ושם מעניין שגם, כמו שאמרת, שאוהב את מכבי, אלפא דיאלוג, קצת יקר, הוא 12 ומשהו, הנה 12-8, אמור לקבל גם בוסט של דקות בעקבות הפציעות, גם מבחינתי מומלץ. כן, אני מצטרף למילים שלך, אין פה עוד איזה שם יותר מדי חם. למי שיש את פטרושב הייתי משאיר, לא הייתי מעיף אותו. כנ"ל אוסמני, גם שהוא נתן -1, זה עדיין שחקן אחלה ב-5.3, שחקן שמשחק כל כך הרבה. מרינקוביץ', במחיר שלו, למי שיש ברור להשאיר, למי שיש קצת עודפים ויכול לקחת עוד, להוסיף עוד שחקן הרוטציה, מרינקוביץ' זה השם. זהו פחות או יותר מבחינתי. חזק את עמית. יאללה, סנטרים, אין פה איזה לסורט כמובן, בפרימיומים האחרים לא הייתי מתקרב, אני לא רואה פה איזה מישהו. דייביס דיברנו עליו, לא הייתי מביא מול ריאל במיוחד, למי שיש לא הייתי מחליף. בולומבוי מול בסקוניה אחלה אופציה, גם רייט אחלה אופציה. אני ציינתי ג'טיה אצלי בקבוצה 7.5, לא רואה סיכונים בשחקן הזה. אם הוא שחק 20 דקות, בכל זאת קצת ריבאונדים, קצת נקודות. זהו, ריברו, לא יודע, לא הייתי נוגע. אני אמרתי את שלי, אני נשאר עם טריק ג'ונס, לא הייתי מביא, אבל מי שיש לו להעיף. אני רק אוסיף את השחקן של פארי, סנטר, הייז, בדקות שהוא משחק, זה אחלה, באמת לא חושב שהוא יכול ליפול יותר מדי. הסנטר של, הוא לא סנטר, הוא פורוורד יותר של וילרבן, סאקו, הוא גם אופציה מעניינת, לא יקר מדי, משחק, נתן 15 פנטזי משחק האחרון, ככה שזה גם יכול להיות. ברוטיס, זה משחק קשה עבורו, אבל ב-8.2 שחקן כזה שהוא יכול להיות יעיל בצבע, אני מחזור הבא או אחריו אני לוקח אותו בוודאות. זה עוד שם שכן יכול, אמנם המשחק בו ביוון, אבל זה אופציה. זהו, לדעתי. רק אציין שתי שחקנים מתחת לרדאר, דיוף של וירטוס, הוא כאילו סנטר מחליף, שחק איזה 15 דקות, גם נתן 9 פנטזי, 6.5, זה כלום, זה מחיר כאילו מציאה. ואיפה הוא ברח לי? יש את קומאג'ה הידוע, הוא גם יהיה טוב מול ברצלונה, לא הייתי מפחד. וחליפה דיוף,
אלעד כבר צוחק, הוא כבר... את כל גם נתן 6.5, הוא עולה 7, שחקנים זולים כאילו, אני לא... אחלה. יש לי עוד שם אחד באמת, שאני לא יודע איך פספסתי אותו, אבל וויטמן מביירן זה כאילו... זה מרגיש לי שהשחקן הזה יעלה לכיוון ה-12-13, אם הוא משחק את ה-30 דקות, הוא פשוט... הוא יעיל בדקות שהוא משחק והוא לא יכול ליפול, באמת. פאנה זה אחלה משחק בשביל לא לתת את הסקור, כאילו... אני לא רואה, דיברתי על זה מקודם, אני לא רואה מי יכול לשמור אותו יותר מדי. שימו עין עליו, כאילו, אני יכול להיות שבסיטואציה מסוימת אני אארגן פה עוד פעם את הקבוצה מחדש, ואני כן אכניס אותו, אז זה אופציה גם מבחינתי. דניאל, אני רציתי לשאול אותך רק על ג'ון, למה אתה חושב להשאיר אותו? כי, שמע, המשחק הזה יכול להיות ממש מוקש. כי אני לא, אני קודם כל, נפלו לי שתי הכוכבים, סבבה וזנקו ומירוטיץ'. אני לא מחליף שחקנים, לקחתי אותם ל3-4 מחזורים. אותו דבר ג'ונס, אני לא, זה כל שניה לבזבז חילוף. אני מחליף רק אם, גם מישהו שאל שאלות מהבית, איך אתם מחליפים שחקנים, למה? אני מחליף שחקן שאני רואה שאני לא מרוצה מהרול שלו. שאני רואה שלוברן משחק ב4, אני לא אוהב את זה, אני מחליף אותו. לא אכפת אם הוא ייתן עכשיו 20. כי אני לא רוצה שהוא ישחק ב4. אז ג'ונס, יש לו משחק קשה, סבבה, אבל גם שחקנים נתנו מול ריאל מדריד. ראיתי גם סנטרים בצבע שנתנו. בוא, אתה זוכר לסורט שנה שעברה מה עשה לטווארז ופוארי, ואני לא חושב שהוא יעשה את זה. אבל עדיין. אז אני אומר, בסדר, אם אני רוצה אותו מחזור שלישי, אני אבזבז על זה חילוף, כאילו. ראית, החילופים יקרים, אז לא יודע. טובה. אם היה לי סנטר יותר טוב מלוברן, נגיד היה לי לסורט וג'ונס, אז הייתי מבזבז חילוף. אבל בגלל שאני גם רוצה להעיף את לוברן, וגם את סורקין, וגם את שטרזל, אז אני מעדיף לפחות להשאיר אותו. טוב, לא, תשובה טובה. טוב, נעבור לשאלות מהבית. יאללה. יאללה. בוא נראה, הוא עשה חילופים. וואי, שיר מלא כסף בצד. בגדול, הוא החליף את סורקין, דקולו ושטרזל ואוסמני, כאילו, השתמש בכל החילופים של השחקנים. הכניס את מאייר, קורדניה, מרינקוביץ' ובין הזה מאלבה. זאת הקבוצה. טווארז, אני אקריא לכם לפי השווי, כאילו, טווארז וזנקוב, שתי הכוכבים, קורדניה, פטרוסב, בלט, מרינקוביץ', קנן ובין הזה. בין הזה בסדר, הוא משחק, הוא גם נתן פנטזי יפה. והתאמן מאמן. אני פשוט הייתי מחליף את התאמן ומשאיר פה איזה שחקן, לא יודע, משאיר את שטרזל או אוסמני, זה לא כזה נורא, הם עדיין משחקים. דקולו אתה באמת חייב להעיף, ואני פשוט לא אוהב את מישהו הכניס, כאילו קורדיניה, באמת הוא יכול לתת, קורדיניה סתם, הוא אחלה בחירה בעצם, אבל מרינקוביץ' מול ריאל, את בין לא הייתי מביא בוודאות, מאייר זה סתם חילוף 4, לא יודע, הייתי מארגן את זה אחרת. מה אתם אומרים? אמרתי את זה גם בפרק, נכון, אוסמני לא נתן מינוס אחד, בדרך כלל שחקן שנותן מינוס, אתה נותן לו שפיץ מחזור אחרי, אבל אוסמני זה שחקן שמשחק, בסדר? הוא לוקח את הריבאונדים, לא יצא לו טוב בקליעה. שחקן שהייתי משאיר אותו, שורה תחתונה את הפורוד הזה. לגבי דקולו וסורקין, אני מסכים, אפשר להעיף שטרזל, אני לא יודע אם הייתי מעיף אותו, עדיין שחקן שמשחק, מול מכבי, הוא ישחק את ה-15 דקות לדעתי, אז כאילו זה לא כזה נורא, אבל אם אתה רוצה באמת להעיף אותו, ונשאר לך כל כך הרבה כסף בצד, את מרינקוביץ' לא הייתי מביא, את ביין גם לא הייתי מביא, וגם קורדיה לא הייתי מביא. שלושת אלו לא הייתי מביא, הייתי מצמצם אותם לשני שחקנים, פלוס ה-3.6 שיש לך בצד, מעיף את המאמן, חוסך פה איזה 2, מביא את פנרויה, מביא פה איזה בולדווין אחד, ועוד איזה פורוורד, וסוגר את הבסטה עם שתי שחקני 4. צריך לראות את זה, אבל זה הכיוון. מסכים, בגדול הייתי לוקח, משתמש בשלושה חילופים, את כל השלושה בינוניים שאתה רוצה להעיף, שתי בינוניים ודקולו, ומביא פה איזה שתי כוכבים, כאילו ברמת הבולדווין ומונה, כי לא יודע, מה שזה מאפשר, בגדול. אני איתכם, החילופים שהוא רוצה לעשות לגיטימיים, מישהו רוצה להכניס, לא מובן לי, כאילו, לא רואה פה פוטנציאל יותר מדי, כאילו אם כבר הייתי משאיר את מה שיש ולא מחליף, כן, עם אלה החילופים. יאללה, זה קאמפ נו שאל.
ליאור, בואו נראה את הקבוצה שלו. זה לא מסודר לפי הימים. הוא הוציא את בולומבוי, שם את אייז, הוציא את נאן, שם את בולדווין, ושטרזל ושם את קנן. נשאר עם התאמן כמאמן. הקבוצה שלו זה אוטרו, וזנקוב, סורקין, בולדווין, בריינט, אייז, בלאט וקנן בספסל. יופי של קבוצה באמת. למרות שזה מאוד כאילו, יש לו 3 שחקנים במשחק אחד, ועוד 2 שחקנים מאותו קבוצה. אבל אחלה קבוצה, הייתי מצמצם גם את התאמן, הוא פשוט מבזבז עוד חילוף כאילו. לא יודע, עוד חילוף, אבל אחלה קבוצה, אחלה חילופים. מניח שהוא גם עשה תוצאה טובה כאילו. כי יש לו את השחקנים שעשו תוצאות יפות. זהו, כאילו, בולומבוי חילוף לגיטימי. להחליף את נאן לבולדווין גם לגיטימי. שטרזל קנן גם לגיטימי. בסדר, אני לא מבין רק למה לא לצמצם את המאמן אפילו סתם צמצם את המאמן כי אני חושב שהיא בחירה יותר טובה, אבל חילופים טובים. מסכים, קודם כל זה נראה שהוא פגע טוב במחזור הראשון, כי יש פה תקציב מעל 100 בוודאות. אני אישית לא הייתי מוציא את נאן עבור בולדווין, אם כבר, כאילו הוא רצה להגיע לבולדווין, אז אין לו ברירה, אז הוא חייב להוציא את נאן, אז זה בסדר. בולומבוי לא הייתי מוציא, חד משמעית, עבור הייז, נראה לי בולומבוי בפוטנציאל הרבה יותר גבוה מהייז, כאילו אם היה לי אפשרות הייתי מביא את בולומבוי. שטרזל שמתי את קנן, בסדר, לגיטימי, חוץ מהסנטר סך הכל סבבה לגמרי. אם היה לך אפשרות, לא יודע, עם סורקין הייתי נשאר עוד מחזור אחד לראות, אני אהבתי אותו. בוא נראה. אני אגיד לך משהו, או שלא הייתי מחליף מאמן ומחליף את סורקין, או שהייתי מחליף מאמן ומוותר על החילוף של שטרזל קנן. ומעיף את סורקין. אפשר להביא פה בפורד למצוא שחקן קצת יותר טוב. רציתי לחזק את סטחי בנושא הזה. סורקין יכול להיות מפלה פה מול המפלצות של מונקו, אני לא הייתי משאיר אותו. חוץ מזה החילופים מעולים לדעתי. יאללה, זה ליאור. נראה מי עוד שאל. אור שאל, אתם חושבים ששווה להשאיר את סורקין למרות שהוא היה חלש נגד וילרבן? או בדיוק כמו שענינו עכשיו, או שבאמת מול הקו הקדמי של מונקו זה יותר מדי. אם יש קבוצות שיש להם חילופים יותר דחופים, אז הייתי משאיר אותו, הוא יכול לתת. אבל אם יש לך חילופים והקבוצה שלך בנויה פחות או יותר טוב, ויש איזה מחליף שם חם על הקנה, הייתי מחליף אותו. פטושב במילה אחת. כן. זהו. עמית, יש לך מה אתה אומר? לא, אני מסכים איתכם. שאלה מה האלטרנטיבות שלך, אם אתה מעיף סורקין, אז מי אתה יכול להביא? זה הנושא. אם יש לך, לא הייתי פוסל להשאיר, נכון, משחק קשה, אבל עדיין סורקין זה טווח רחוק, בסדר, זה השקעה. הוא לא פתח טוב את המשחק הקודם, אבל זה עדיין שחקן שמשחק מספיק דקות, והוא כן יכול לתת, ככה שלא הייתי מבזבז עליו חילוף. יאללה, בוא נראה שאלה אחרונה של יערי לוטן. זו הקבוצה שלו, בוא נגיד לכם. רייט, הורד, שעטו וזנקוב, נאן, בלאט, אדוארד, סורקין ודה סילבה. אני מאמין שהמאמן זה קטש בתקציב הזה. הוא הכניס רייט על ריברו, וזה נראה לי זה החילופים, זה הקבוצה, זה מה שהוא כתב. סך הכל אחלה קבוצה, כאילו, לא? אורד מפתיע, היה טוב, 12.5, אבל לא יודע, זה נראה לי יקר. דה סילבה, בסדר, הוא לא נפל הרבה, אדוארדס היה טוב. יש לו עוד 2 חילופים כנראה, כאילו. אז אני קודם כל הייתי ממליץ לך איכשהו להביא את פנרויה, לא משנה מה. פנרויה להביא בתור מאמן, ושחקנים להעיף, אז אני כנראה הייתי אומר להעיף את אורד. כאילו אורד ולהביא איזה פורוד של בסקוניה? זה נראה לי הכי הגיוני, לא? אני אצטט את אלעד. קשה לראות ש3 שחקנים מאותה קבוצה נותנים פנטזי, בסדר? במיוחד מול מונקו, משחק חוץ, כאילו.
תסדר את זה איכשהו שזה, לא יהיה לך 3 שחקני מכבי פה, בסדר? אורד נראה לי overrated מ-12.5, יש לך אחלה שחקנים במחירים האלו. הייתי שוקל להביא שחקן אחר. את ריביירו לא הייתי מחליף עבור וואי, בסדר? ריביירו עדיין זה סנטר יחיד, נכון יש לו משחק קשה, אבל עדיין, שחק לך את ה-25 דקות סנטר. נכון, רייט זה אחלה שחקן, אבל שים לב גם הוא משחק ב-T3, ככה עדיין בסדר, הוא ייתן את הפנטזיה, אני סתם נותן לך עוד נקודה, שהוא משחק לך ביום האחרון ואתה תצטרך להיות תלוי בו, ריביירו משחק לך ביום הראשון. אז זה הנושא הזה, לא יודע מה השחקנים למטה שיש לך שם, אבל דה סילבה זה לא שחקן שהייתי משאיר, גם לא קרסן אדוארד, זה יותר מדי ריסקי, יכול לתת את המינוס, זה שחקן מאוד נפיץ, אבל גם לרוב הוא נותן את המינוסים שלו, אז ככה הייתי נפטר משניהם לפחות. אם להיות פרקטי, בהמשך למה שעמית אמר על שלושת השחקנים של מכבי, מה שאני הייתי עושה, שוב, אני לא רואה מה התקציב, אני לא רואה מה עוד יש לך למטה, אבל בהינתן מה שאני כן רואה, הייתי לוקח את סורקין ואורד, מוציא את שניהם, שם במקומם את פנתר ואת פטרושב, שתיהם יש להם משחק נוח לדעתי, פנתר בבית מול אלווה, זה המשחק שלו לדעתי סוף סוף להראות משהו, ופטרושב נמצא פשוט בסיטואציה נוחה כשהגבוהים פצועים, לדעתי זה מה שהייתי עושה, גם מכבי יש להם באמת משחק מאוד מאוד קשה. שוב, אני לא יודע מה יש לך עוד למטה, אבל אני לא הייתי נשאר עם שלושת השחקנים של מכבי, במיוחד לא מול מונקו, בחוץ. בכללי יש לך המון צמדים, כאילו, צמד של ביירן, צמד של, הפכת את זה לצמד של אולימפיאקוס, שלישייה מכבי, הייתי מחפש שחקנים מיותר קבוצות, יש קבוצות פנטזי מעולות, בסקוניה לדוגמה, וילרבן, יש קבוצות של הרבה פנטזי. בסדר, צריך פעם הבאה פשוט יותר מידע שנוכל יותר לעזור, אבל בסדר, הבסיס טוב. זהו אני חושב, נכון? סיימנו. כן, אני חושב שסיכמנו די טוב את הנושאים, אנחנו נעלה פוסט מסודר ביום שלישי עם סך הכל המלצות, תעקבו אחרינו ברשתות החברתיות, יוטיוב, פייסבוק, אינסטגרם, יעלה בפתח בחודש הקרוב בתקווה, ושיהיה לנו בהצלחה וימים שקטים יותר. אני רק אגיד שיש אחרי המחזור הזה דאבל גיים וויק, ואז יש ווילד קארד, אז אפשר לקחת סיכונים, ונדבר על זה כבר. יאללה, בשורות טובות, שבוע טוב. בשורות טובות. ביי ביי.